פעמים רבות אנחנו נשאלות מה ללבוש ביום העבודה הראשון. אולי זה נשמע לכם כמו שאלה לא מהותית, אבל כשאנחנו מתלבשים בהתאמה למקום, אז אנחנו מרגישים הרבה יותר בטוחים בעצמנו, והראש מצליח להתפנות לנושאים החשובים. ההמלצה שלנו היא לבחור בצבעים נעימים לעין ולא רועשים מדי, חולצות חלקות. באופן כללי, לבוש צנוע שלא מושך יותר מדי את תשומת הלב. בהצלחה!